תסתכל על נעמה, תסתכל איך גם בתמונות של אסף וזה, את היד של סבתא. אתה מסתכל עליה? ועכשיו תיתן לנו נעמונת. לביים את הסרט, תיתן לה נשיקה וצור יצלם. פה, תן לה פה נשיקה. צור מצלם. ככה הקולנוע. תיתן לה נשיקה בבטן. אוי, עזבתי. הקול שלה. הקול של הקטן הזה, הזוהר הזה, שרק יצא מהבטן, שומעים שזה גבר. וזאת, הקול שלה הוא של ילדה. תראה, תראה. תראה את היד שלה. רוצה להחזיק אותה? תן לה נשיקה בלחי. תתכופף אליה, תן לה נשיקה בלחי. איזה יופי. עוד פעם. ועוד פעם, זה נעים? אוי, אתה מקסים, הספלה שלי. אתה מתוק נורא. יהיה דבר. יפה. תראה איזה סנטר יש לה, שמנמן. אין לה חריץ כמו לך, אבל יש לה כזה עגול. אסף יש חריץ. ולנעמונת מה יש? זה לקחה. סנטר. הנה, אמא באה במבול.